הזמן. למה זה עמוק פה? זה 40 מטר. 50, 60, 70. יפה מאוד. תגיד מתי שאתה רואה צללית. לאט לאט. אל תעסק עם הקלאץ', עזוב את הקלאץ'. קלאץ' סגור מדי עכשיו. סגור, עזוב, לא סגור. עזוב, אל תעסק עם הקלאץ', אתה תאבד אותו. תן לו למשוך, אם הוא צריך למשוך, תמשוך, שהוא ימשוך. שים את הברך של הדופן, לך יותר קל. בוא'נה, מה זה? גמר אותי יותר. לא חושב, דגים זה קל? כוס. הוא פה? אתה על הלידר? לא, אני רואה את הצדדית שלו. יפה, יפה מאוד. לאט לאט. הנטיאס יש לך פה, או לבן. לבן נראה לי. פאק! איזה לוקוס. איזה לבן. אח שלי. איזה גודל, אה? חבל על הזמן. איך? נו? איזה כאבי.